מה דעתכם על חקיקה מרסנת פגיעות במרשתת? חקיקה שהוצאה לשר המשפטים לפני שבוע, אני חושב, היא מאוד בעייתית. היא בעצם מאפשרת לכל שופט לצנזר כל דבר על סמך איזה חשש מפגיעה. אין בה שום הבחנה בין רשתות חברתיות ובין עיתונים, ועיתונאים כמו שאתה הגדרת אותם, שזה ארגונים, גם אם זה ארגון של אישה אחת כמו של אורלי בר-לב, שיש בהם מישהו שיש לו אחריות. זה חוק מאוד בעייתי וצריך להיאבק בו. בסופו של דבר דמוקרטיה בנויה על חופש ביטוי. איך אנחנו יודעים? כי זה הדבר הראשון שמשטרים לא דמוקרטיים לוקחים מהאזרחים שלהם, התושבים שלהם. החוק הזה מאוד מאוד מגביל אותו לתכלית שאולי הכותרת שלה היא ראויה, אבל עושים פה שימוש באוגדה בשביל לפתור בעיה הרבה יותר קטנה, ויכולים פה לגרום נזק מאוד גדול לכל חופש הביטוי בישראל לסוגיו. אני אצטרף לדברים ואוסיף. החוק הזה מאוד בעייתי, חופש הביטוי צריך לגשת אליו בחרדת קודש, ואני אגיד שהבעיה של פייק ניוז ופגיעות תוך שימוש ברשת, והרבה פעמים תוך שימוש בפרופילים אנונימיים, היא בעיה שדורשת מענה אחר, מענה למשל מסוג פייק ריפורטר, שזה גוף אזרחי שקם לזהות דמויות מסוג הבוטים, רובוטים, פרופילים אנונימיים, שאגב מופעלים על ידי אנשים אמיתיים עם אג'נדה מסוימת, אבל מכיוון שיש כן איך לפעול מול הפלטפורמות, להוציא את הפרופילים המזויפים, להכר מהשיח רשתות כאלה שמלבות שיח של שנאה, שיח של השמצות חסרות פשר, שיח של פייק, אז בעיניי הבעיה אמיתית דורשת מענה. החוק הזה הוא לא רק שהוא לא המענה, הוא מייצר בעיות חדשות, ולכן החוק הזה לא צריך להמשיך איתו. אז זה מוביל אותנו באמת לשאלה, איך אנחנו יודעים שמשהו פייק ניוז? זאת אומרת, כל אחד משוכנע שהוא יודע, ויודע לזהות, אבל כן, למשל, אני בדקתי, בוושינגטון פוסט הקימו מערך או דסק או משהו, שבדק את ההצהרות של הנשיא טראמפ, אוקיי? מסתבר שהיו בממוצע 21 התבטאויות לא נכונות ליום. סך הכל הם הגיעו במשך הנשיאות שלו למעל 30,000. זאת אומרת, הם פשוט הכרזות שלו, אמירות שלו, ובדקו עובדתית האם זה נכון או לא. עכשיו, האם יש מקום בארץ לגוף כזה? למה מישהו לא מרים את הכפפה ומתחיל להגיד, רבותיי, פה מספרים לנו סיפורים, הנה העובדות, הנה הנתונים, הנה המספרים. אנחנו עושים את זה לא פעם, יש לנו מדור שנקרא זקת אמת. אבל הדילמה פה יותר עמוקה. הדילמה פה היא שכל מה שנשיא ארצות הברית, ראש ממשלת ישראל, או לא משנה, או כל מנהיג פוליטי אחר, בכל מקום, אומר, הוא קודם כל חדשות, כי ראש הממשלה אמר. ולכן, תמיד למנהיגים מהסוג הזה, תמיד יהיה איזשהו יתרון שהם יצליחו לדחוף לפחות חלק מאמירות לא נכונות, עד שמישהו יישב ויבדוק אותם. כי אם משדרים את הנאום בשידור חי, וזה בדרך כלל קורה בנאומים חשובים, עדיין יהיה איזשהו דילי, איזשהו פרק זמן שיעבור עד שבצד השני יקראו, יבדקו, יגיבו, וזה תמיד יבלוט פחות מאשר הנשיא נעם. וזאת בעיה שהיא תמיד יהיה איזושהי נחיתות מובנית שלנו. זה תשובה חלקית, אני חושב שזו תשובה קצת מתחמקת, כי כן אפשר לעשות את זה היום, אפשר שמישהו תוך 5 דקות, ישים שם, כן, באינטרנט אפשר לשים שם כוכבים ודגלים, ולהגיד, הנה העובדות, הנה כוכבי, תלחץ, תלחץ את העובדות. אפשר עוד איך. בארצות הברית עושים את זה, אבל ההצלחה של זה היא חלקית. ומה שנאמר קודם, אתם תתפלו, אני מסכים לגבי מה שנאמר קודם, לגבי הצעת החוק, אבל זה לא שצריכים להפיל את כל הצעת החוק. ההבחנה הבסיסית, ואני, שהצגתי אותה, היא בין עיתון או כלי תקשורת שיש לו עורך, לבין כלי תקשורת שהם טוענים שהם רק פלטפורמה. הצעת החוק הזאת צריכה לחול רק לגבי כלי תקשורת שהם פלטפורמות, ולא כאלה שיש להם אחריות, כי יש להם עורכים. לגבי הפייק ניוז,
גם יש כאן הבחנה בין שני דברים. תראו, בארצות הברית זה גם עלה, כי למשל בבחירות היה מישהו שטען שיש לו דרגה מאוד בחירה, או שהוא קיבל צלש, היו שני מקרים, ובפועל הוא לא קיבל צלש, וגם לא הייתה, במקרה השני לא הייתה לו דרגה בחירה. אז זה חד חד ערכי. אבל יש מקרים שהם יותר מורכבים, וקשה לקבוע אם זה פייק ניוז או לא. למשל עיתון גלובס, יש לו מפעל, וזה הלך בעקבות ארצות הברית, יש את מה שנקרא פרויקט של המשרוקית, שבודקים עובדות ומפרסמים, אבל שוב, בעידן הרשתות החברתיות, כשההתפשטות של האינפורמציה, גם אם היא כוזבת, היא מעריכית, וזה אנחנו יודעים מה זה מעריכית היום בגלל המגפה, אז הכלי הזה הוא כלי טוב, אבל לא מספק. לכן... צריך לזכור שיש פה בעיה גם שלפעמים הפייק ניוז הוא יותר עמוק מאשר הנשיא דיבר ואמר דבר לא נכון, כי יש קורונה או אין קורונה. טוב, היה לנו מקרה לפני 7 שנים בישראל, נחטפו ונרצחו 3 נערים בגוש עציון, ותוך זמן קצר ביותר ידעו שהם לא בחיים, לפי כל מיני עדויות פורנזיות שנמצאו, אבל הוטלה על זה צנזורה מאוד מאוד כבדה. אסור היה לדווח את זה. לעומת זאת, אפשר היה לדווח על הצהרות תפילה לשלומם, על מבצע שובו בנים, שעצם שמו בעצם מדבר על חטופים חיים ש... יעשו איזשהו מבצע והם יחזרו לבני משפחותיהם ולחייהם הרגילים עד כמה שאפשר. זה היה פייק מוחלט, וזה הייתה בצורה מסיבית את דת הקהל לטובת יציאה למלחמה נגד חמאס, מבצע צוק איתן, שישבו את אחדים לאחר מכן. ואני לא חושב שמישהו נתן איזשהו דין וחשבון, או איזושהי חרטה, או איזושהי סיק מסקנה מזה, וזה היה פייק ניוז, שנכפה על ידי צנזורה, על ידי מה שאסור היה לפרסם, לא על ידי איזה שטות שמישהו אמר, ומיד תפסנו אותו אחרי 5 דקות. הדברים האלה הרבה פעמים הרבה יותר עמוקים, מאשר לבדוק עובדה בנאום אם יש שני חולי קורונה או 2,000 חולי קורונה, אם התרופה עובדת או לא. דבר שני של פייק ניוז, שלא הספקתי להתייחס אליו בדברים בהתחלה, אבל הוא נושא שעלה בצורה מאוד חריפה בחודשים האחרונים, בכל כלי התקשורת, והוא שאלת האנטי-וקס. מאבק שמתנגדי החיסונים לקבל במה בתקשורת הממוסדת, בניגוד לרק מדורי הטוקבקים או רשתות חברתיות, מול מאבק הפוך של תומכי החיסונים ותומכי מדיניות הקורונה של הממשלה, לשלול את הבמה מכל האנשים האלה בכל צורה שהיא. ליאון, זה לא מתאים. לא, דווקא מתאים, חמוד מאוד. כן, חמוד, אבל פחות לעניין. זה חופש הבאות. בדיוק. חופש הבאות. זה חופש הילדות. ואנחנו החלטנו לשען על עובדות מדעיות בדוקות עד כמה שאפשר, ולעמוד מול לחץ מאוד מאוד כבד של אנשים שאמרו לנו, אבל אתם עיתון ליברלי, אתם מחויבים, לא משנה מה הממשלה תעשה, הממשלה עושה חיסונים, אתם צריכים להתנגד לזה. בהתחלה אפילו הייתה טענה שזה תמיכה בנתניהו, זה ביביזם לקרוא לאנשים להתחסן, זה כבר לא המצב. אבל גם זה דיון מאוד עמוק, שעוד לדעתי יעסיק את מערכות התקשורת ככל שהמגפה תימשך. אני רוצה להגיד, קודם כל אני חושבת שבנושא הזה התקשורת יש לה כברת דרך לעבור, לדעתי הנושא הזה לא מטופל בצורה מעמיקה. אני מדברת על שיח מדעי של מומחים, לא של טוקבקיסטים. אני חושבת אבל שהשיח הזה לא מטופל, ואני גם רוצה להגיד יותר מזה, לדעתי התקשורת כן צמודה מאוד לשלטון, במובן הזה שהתקשורת לא מאתגרת את השלטון בהעלאת שיקולים דמוקרטיים, לצד השיקולים הבריאותיים שהם must לשקילה. ואני חושבת שבמובן הזה כן יש סחף אחרי השלטון, ופחות אתגור של השלטון בנושא הזה, ואגב צריך לראות מה עושה ועדת חוקה, חוק ומשפט. בתקופה האחרונה, השיח שם הוא שיח הרבה יותר מעלה את נושא הדמוקרטיה, המדרון החלקלק, נושאים שלא עלו קודם ולא עלו בכלל בתקשורת. זה נקודה אחת, ועוד אפשר להרחיב. ספציפית לגבי פייק ניוז, צריך לשים לב שהרבה פעמים פוליטיקאים, הדרך שלהם להפיץ פייק ניוז היא מאוד מתוחכמת. הם לא באים ונותנים שקר ברור, הם נותנים שקר מבוסס חצי אמת, ואז לך תתחיל להסביר, לא, החצי משפט הראשון נכון, אבל העיוות והמסקנה זה כבר קפיצה לוגית. אני חושבת, ואם נחזור לדברים של פרופסור סרג'יו הארט, אני חושבת שכן צריכה להיות תמיכה ביוזמות אזרחיות או יוזמות תקשורתיות, עיתונאיות, מיזמים כאלה ואחרים,
כמו הפייק ריפורטר שמאתר פרופילים מזויפים, שעכשיו רגילינו שפרופילים איראנים התלבשו על תומכי נתניהו, אחרי שפרופילים, רשת איראנית ניסתה לחדור לדגלים השחורים, הפגנות בלפור, ולא הצליחה, כי שם כן הייתה הערנות של האנשים, אבל העובדה היא שהרשתות הן זירה פרוצה, אין, יש שר סייבר, לא ברור מה זה, לא ברור, כלומר, הזירה הסייברית שהיא חזית ביטחונית של ממש, זאת אומרת, גורם זר שנכנס ומתערב בשיח הישראלי וזורע כאוס ומסית ומסניק קבוצות אלה על אלה, זה בעיה ביטחונית, אין לה היום עדיין מענה מסודר, כרגע יש גוף אזרחי שהוא נשען על תמיכה מהציבור, המצב הזה לא תקין, צריכה לקום גם רשות שתתעסק בנושא הזה, חלק מזה זה, זאת אומרת, ברגע שאנחנו נוריד את הפייק ברמת הפרופילים, ברמת הרשתות, ברמת המזימות הסייבריות, חלק מהפייק ירד, וחוץ מזה צריך לפתח עוד את הפאקט צ'קינג, את המוסד הזה. טוב, זה גם שני דברים שאני רוצה לשאול. הקו, יש כאן שני דברים, אחד זה דיווח והשני זה דעה. והקווים האלה מאוד לא ברורים, זאת אומרת, סליחה, הקווים צריכים להיות ברורים, אבל כאשר מדווחים, הקו איננו ברור. איפה נגמר הדיווח העובדתי ואיפה מתחיל הדיווח של הדעה של המדווח? אז השאלה היא איך אפשר לחדד את ההבחנה, כי שוב, דעה כל אחד יכול להביע ולהגיד מה שהוא רוצה, עובדות, העובדות צריכות להיות הקונסטריינט על מה שמדווחים. כן, אבל הבעיה פה שבסופו של דבר אתה צריך לבחור מתוך הרבה מאוד ים של עובדות, חלק שיכול להיכנס לעיתון, לאתר, לציוץ, לפוש וכולי, וצריך כותרת, ואני אתן דוגמה הכי בנאלית, במשך הרבה שנים, חלק מתפקידי ככתב מדיה לסקר נאומים של ראשי ממשלה שהתחלפו מדי פעם. ורוב הנאומים בתחום שלי היה מבנה ברור, היה חלק של השלום, ידנו מושטת לכל אחד שירצה לעשות שלום, וחלק של האיראן והטרור, ידנו תגדע את אויבינו וכולי. עכשיו, אין פה ויכוח על העובדות, אבל הנאומים האלה הם 2,000 מילה, צריך לדזקק מהם 300 לעיתון. עכשיו, ממה נתחיל וממה נשים כותרת? האם הכותרת תהיה ידנו לשלום או ידנו להתקפה? סיפור אחד שלום, סיפור אחד מלחמה, אין ויכוח על העובדות, אבל מישהו, הכתב, העורכת, עורכת השאר, האומפג'יסט וכו', הם בסוף צריכים לבחור מה הסיפור בתוך זה, ולכן צריך לזכור, עובדות וסיפור הם לא אותו דבר. סיפור הוא דבר שתמיד מוטה לפי זווית הראייה שמספר, המספרת או המספר, המצלמה צילמה משהו שראה, זה הוזכר לגבי הטלפון של אחור לי, אבל, ומישהו אחר צילם את משהו אחר, אבל הם לא רואים מה יש מאחורי. אין לזה סוף, צריך לזכור את זה, זה לא אומר שאנחנו לא מקצועיים. אנחנו צריכים לברר את העובדות, אנחנו צריכים לבקש, מחויבים לבקש תגובה בכל מקום שנדרש, ואם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו עושים פשלה מקצועית. אבל לעולם לא יהיה מצב שבו אנחנו לא החלק שמעביר איזה עובדות בלי לדרג ביניהם, בלי לסדר אותם, בלי להכתיר מה חשוב. גם בנאום בשידור חי בטלוויזיה, תוך שנייה מתחיל הטיקר למטה ומסנן את הכותרות החשובות, מה חדש, וזה בסוף נשען על שיפוט של מי שכתב את זה. אני אגיד משהו לגבי ההבחנה בין עובדות לפרשנות, לפחות בסיקור משפט נתניהו, וזה גם קצת יענה לך על השאלה מה זה לייב טוויט. בסיקור משפט נתניהו אני עושה כמה דברים שונים בתכלית. אחד, אני יושבת בבית המשפט עם הלפטופ שלי ומקלידה באופן שוטף באמצעות שרשור ציוצים כל מילה שנאמרת כמיטב יכולת השמיעה שלי ומהירות האצבעות המקלידות. אני ממש סוג של קלדנית, זאת אומרת, מקלידה את התוכן, אבל ממש, עכשיו סנגור זה מדבר, עכשיו התובע מדבר, עכשיו הערה של השופט זה וזה, ואני ממש, אתה ממש מקבל תסריט, סטנוגרמה של האירוע, וזה ציוץ ועוד ציוץ ועוד ציוץ, בסוף זה מגיע לסדר גודל של בין 100 ל-200 ציוצים ליום דיונים, זה מאוד ארוך, אני מרכזת את זה גם במסמך אחד שלם בפייסבוק, זה עובדות. בסוף יום הדיונים, אחרי שכבר התפזרו כולם, אני הולכת ובודקת ומסתכלת מהן הכותרות שאני מזהה בעין העיתונאית שלי
של אותו יום, איזה דברים חשובים אמר העד היום, איזה הערות חשובות היו של השופטים, איזה רגע חשוב היה בין הפרקליטים השונים, ואז אני באה ומספרת סיפור. עכשיו אני עושה את זה בצורה של מבזק של חדשות, מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, מבזק שבו אני מסכמת את מה שהיה היום. עכשיו זה כמו שאמר אלוף, אני בוחרת מהם הכותרות, אני מפעילה את שיקול הדעת העיתונאי, מה שנראה לי חשוב, מה שנראה לי חדש, מה שנראה לי מעניין, הסטנדרטים העיתונאיים, ואני מחליטה גם מה יהיה ראשון, מה יהיה אחרון, מה התיעדוף, ואז אני באה ומספרת, אחד, את הלקט של הדברים החדשים והחשובים שנאמרו, אני עושה את זה בשידור חי כמו שאני מדברת עכשיו, אבל אני גם הרבה פעמים נותנת פרשנות, שהיא אגב לאו דווקא פרשנות משפטית, כי אני לא משפטנית, אני לא עורכת דין, אני לא שופטת, אבל אני כן עם עין עיתונאית מתבוננת ציבורית, אז אני נותנת את הפרשנות על סמך הדברים הידועים לי. אבל זה מאוד מובחן שזה מבזק שהוא עובדות עם פרשנות על העובדות, אבל זה מאוד מובחן ההבדל. לעומת זאת, מי שרוצה רק לקבל נטו את העובדות, אז הוא הולך לכל הלייב טוויט, לכל התמלול המלא לאורך כל היום, וזה הגלם, ומשם הוא יכול לקחת את הפרשנות האישית שלו, ולגזור איך שהוא רוצה את הדברים. אז אפשר לייצר את ההבדל הזה. טוב, אנחנו מתקדמים לשעה 9, ויש פה צנזולה שנקבעת, זה צריך להשתיק אותנו, אז משפט אחד לסיכום, כל אחד מכם אם רוצה להגיד משהו, famous last words, כן. אני רוצה לומר עוד דבר אחד שלא הספקתי להגיד בהרצאה המרכזית. אני מסכים שגם יש סכנה לחופש העיתונות במצב הכלכלי של העיתונות הקונבנציונלית. ולכן היום מתארגן בעולם, מתארגנת מגמה שאומרת שמאחר והרשתות החברתיות שהן רק פלטפורמה, הן על פני הפלטפורמה הזאת משתמשים הרבה בחומרים מהעיתונות הקונבנציונלית הכתובה, שהם צריכים להפריש חלק מההכנסות שלהם לטובת העיתונות הכתובה ולטובת כלי התקשורת המקובלים, ויש מגמה כזאת גם באוסטרליה, ועכשיו גם האיחוד האירופי קיבל המלצה כזאת שאמורה לפעול בכל המדינות של האיחוד האירופי, ואני חושב שהמודל הזה הוא חשוב גם לבדוק אותו גם בארץ, וזה יושש גם את כלי התקשורת הקונבנציונליים, וגם גורמים כמו אורלי ברלב, שהיא לא תצטרך לעשות גיוס המונים, ואני חושב שזה עוד דבר שצריכים לעשות, ושוב, ההבחנה בין כלי תקשורת שיש להם עורך, לבין כאלה שהם רק בפלטפורמות, היא רלוונטית גם לעניין הזה, ובעתיד אני מקווה שזה יתקבל כאן בארץ גם. תודה, חנן. אני אלוף, כן. אני מודה שאני אינטואיטיבית קצת חושש מהמודל הזה, כי ברגע שיש מישהו חזק עם הרבה כסף שאמור לחלק אותו, אז ישנה השאלה מי יחלק את הכסף? למי הוא יחלק את הכסף? לא, שוב. זה לא, שוב, אז אני אומר, אז זה לא הגורם שהגורם שיצטרך לתת את הכסף, הוא לא זה שיחלק אותו. אני מסכים, אבל אז אתה יודע, תקום ועדה בראשות שופט, אבל מישהו ימנה את השופט, ואז לדעות שוליים ולגורמים שבאמת רוצים לשנות, לחולל שינוי חברתי, ואנחנו יודעים שהרבה שינויים חברתיים, לא אכנס פה להיסטוריה, התחילו מהתנהגויות ועמדות שהיו מחוץ לחוק. זה עדיין יתעדף את שימור הקיים ואת הגופים הממוסדים. עוד פעם, לנו כעיתון שקיים 102 שנה, יותר קל עם זה מאשר לאורלי ברלב, או לאורלי ברלב האלטרנטיבית והחדשה שתאתגר גם את אורלי ברלב, עוד יותר עצמאית. ולכן, תמיד שבא, לכן אני חושב שכמו שאנחנו עושים, כמו שאורלי עושה, כמו שהניו יורק טיימס עושים וכמו אחרים, העובדה שאנחנו פונים לאנשים שרוצים לשמוע אותנו, שרוצים לראות אותנו, שרוצים לקרוא אותנו, ואומרים להם, תשלמו על השירות שאתם מקבלים, בסופו של דבר זה מבטיח יותר עצמאות ויותר חופש מכל חלוקה של איזשהו גורם מרכזי, בין אם זה משרד התקשורת, שרת החינוך, מפלגה כזאת, מפלגה אחרת. וזה תמיד מעורר חשש.
תודה. אורלי? אני משפט סיום. אני חושבת שבשנה וחצי, שנתיים האחרונות, ציבור עצום יצא לרחובות כדי להילחם על מה שהוא תפס כסכנה מאוד מאוד גדולה לדמוקרטיה. והמון אנשים פתאום קלטו שהדמוקרטיה היא דבר מאוד מאוד לא מובן מאליו. אני חושבת שהרבה גם מבינים את זה עכשיו עם האתגרים של האתגרים גם הבריאותיים של השנה, שנתיים האחרונות. אני חושבת שיש הבנה הולכת ומתרחבת של הרבה מאוד אנשים בציבור, שאם הם רוצים דמוקרטיה מתפקדת, אם הם רוצים לחיות במקום שמשרת אותם, שדואג להם, שחושב על הילדים שלהם, ששומר על העקרונות יסוד של החירויות שלהם, ואם לא, אז שיהיה מה שיתקן את זה. אני חושבת שככל שיש ציבור הולך וגדל שמבין את זה, שמבין שהדמוקרטיה היא לא משהו שאתה נולדת לתוכו וזה מובן מאליו, ולכן האנשים האלה הם בעצם התקווה של העיתונות. יופי, אז אנחנו גומרים בתקווה, זה טוב, זה טוב. אז מה שלפני שאנחנו מסיימים, הפרומו כמובן, המפגש הבא בסדרה, שהנושא שלו זה החופש האקדמי, והיושב ראש הוא נשיא האקדמיה הלאומית למדעים, פרופסור דוד הראל, והשתתפו פרופסור משה אלברטל, חבר אקדמיה, פרופסור מיליאם פאוסט, פרופסור אריאל פורט, גם הוא חבר אקדמיה, ונשיא אוניברסיטת תל אביב אגב, וזה יהיה ב-23 במרץ. אנחנו עוד לא יודעים אם זה יהיה היברידי או בבית או בפועל, אנחנו נראה, עד מרץ הכל עוד ישתנה. אז אני רוצה להודות שוב לכל שלושת הדוברים, לאורלי בר-לב, לאלוף בן, לחנן מלצר. אני חושב שזה היה פתיח קטן לנושא מרתק שבאמת בחיינו, והוא חשוב מאוד, ויש לו הרבה צדדים, ותודה רבה לכולם. אני מצטער שלא הגעתי לכל השאלות ולכל התהיות, אבל היו עוד הרבה כאלה, אז זהו, תודה רבה לכולם, ותודה לכל טוב. מי שהשתתף בארגון ועזר. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב, לילה טוב.